אנחנו ידד את העץ, עושים פה כל מה שבא לנו, כי זה העולם שלנו. העולם שלנו. איי, אני חשבתי על זה. היי שחר, מה אתה עושה? אני בדיוק מסיים לערוך את הסרטון החדש שלי ושל דניאל. אנחנו עשינו פרסומת למזלג ביפנית. שלום. שלום. אני ים. אני צדף. יואו, איך גדלתם? אתם זוכרים את שחר? לא. מה זה? זה סרטון, מה זה מצחיק שאני ודניאל עשינו? זה פרסומת למזלג ביפנית. בואו תראו, זה אדיר. שחר, אני שנייה צריכה לקפוץ אל תלילה, בטח, בטח, אין בעיה. תודה, ביי. בואו, תסתכלו. כאילו, עכשיו, דניאל הוא מחופש פה ליפני, והוא כאילו, הוא מחזיק את המזלג, ואז כאילו זה נראה כאילו... מה אתם עושים? היי, זה של אחותכם. מה אתם עושים? היי, די, תפסיקו, זה לא יפה. זה של אחותכם, מה, אתם רוצים להזמין את אחותכם? אולי אני אשים לכם סרט? מה דעתכם? למה אתה נוגע בשולחן של רומי? תעזור... אולי יש לה שם דבר... לא. מה הולך פה? מה זה? צופי, שירה פה את האחים הקטנים שלה, והיא עוד מעט באה. מה? חבר'ה, לעזוב את החרב הזאת, בבקשה. מה זה? תזהר על החרב, נו, שלא יושב... אתה לא מבין? לא מאמין. למה אתה מרשה לי להתפרע ככה? מרשה? הם לא שאלו אותי בכלל. טוב, עזוב, תן לי. ילדים קטנים מעריצים אותי, שים לב. חבר'ה, בואו. תן לי את זה, יופי. תן גם את זה לי. אוקיי, בואו, שבו כאן. שעת הסיפור מתחילה, חבר'ה. רואה? מה הבעיה להשתלט עליהם? הקשיבו עכשיו לסיפור שאספר לכם. פעם אחת, לפני הרבה שנים. כמה שנים? 1000 שנים. חיה לנסיכה. איך קראו לה? טרפלדינה. הנסיכה טרפלדינה מאוד אהבה לצאת לה לטיולים ארוכים ביער ולרכב על הסוס שלה. איזה סוס? סוס פוני. איזה טבע? חום בעיר, אוקיי? בקיצור, באחד הימים יצאה לנסיכה לטבע. למה לא סוס לבן איזשהו חודש סוס לבן? על הסוס היה לבן. אבל אמרת שהוא חום בעיר. חום בעיר עם כתמים לבנים, אוקיי? תודה רבה. אני ממשיך. יצאה לנסיכה לטייל עם הסוס שלה והיא ראתה באר. מה זה באר? באר זה מקום ששואבים ממנו מים. למה? כי פעם לא היו ברזים. למה? כי עוד לא המציאו את הברזים. למה? כי הם הסתדרו עם הבאר. מה זה באר? די! נו, איך היה? טוב, מעולה. את לא אמורה לשמור על ים בצדף? לא, ממש כיף להם בבית העץ. החבל חיברו לדלי. למה? כדי שהם יוכלו להוציא את הדלי מהבאר. למה? כדי שהם יוכלו להוציא את המים מהבאר. מה זה באר? שחר, תביא לי את החרב, אני הולך לבצע חרקירי. מה זה חרקירי? חרקירי זה טקס יפני עתיק שבו... אל תגיד להם! אל תגיד לנו מה. היי חמודים. רומי! וואי, רומי, תודה לאל. רומי. מה קורה? מה הם עושים פה? גומרים אותנו. ואת בית העץ, תעשי משהו. בא לכם לעשות עבודת יצירה עם דודה רומי? כן! מעולה. אז אני אביא טושים, דפים ומדבקות, ואז אתם תעשו עבודת יצירה יפה לדוד שחר ולדוד דניאל, שלא יהיו עצובים, טוב? טוב. מה קורה? איפה היית? בהקלטות של הדיסק עם תלילה. צוף, את אמרת שאת הולכת לקצת, לא ל3 שעות. 3 שעות? לא שמתי לב. פשוט היה לנו מלא עבודה על הדיסק, אבל היה כיף, נכון? כן! היי שחר. היי שחר. מה הם עושים פה? אני שומעת עליהם, מה יש? את לא אני, כן? ברור. שבו. זה תלילה, אני צריכה שנייה לקפוץ אליה, אוקיי? לא, את לא.
נו, שחר, אל תהיה רע. לי ולטלילה נשאר שיר אחד אחרון להקליט, ואתם לא תעשו פה בלגן כמו שעשיתם אתמול, שלא היה בכוונה, נכון? נכון, לא בכוונה. שיר אחד. אחד. קצר. תודה, שחר, אתה מלאך. טוב, שמעתם מה אחותכם אמרה. היום לא עושים צרות. איפה צדף? לא. לא בכוונה. לא בכוונה. דניאל. לא בכוונה. לא בכוונה. לא בכוונה. לא בכוונה. תעצרו. לא בכוונה. תעזוב את הפוף. מה אתה עושה? זה של אחותך, מה אתה... לא בכוונה. מה אתה... לא בכוונה. דני. לא בכוונה. היי, אלברט, מה אתה עושה? מתכונן לשתול את שתילי הבוסמת בשבילים. אתה צריך עזרה? בטח, בשמחה. בבקשה, האחים הקטנים של צוף ישמחו לעזור לך. ים וצדף, איך שאתם גדלתם! טוב, ביי. מה, אתה הולך? כן, יש לי מבחן במתמטיקה מאוד גדול, אז אני צריך להתכונן טוב, אז... שיהיה לך בהצלחה. לא, שיהיה לך בהצלחה. טוב, חברים, השתילי הבוסמת לא ישתלו את עצמם לבד. קדימה, לעבודה. עכשיו אדגים בפניכם כיצד שותלים. אני מוציא את הבוסמת מן הפלסטיק, מניח בגומה, מכסה, מהדק, והבא בתור. אני לוקח את הבוסמת, מוציא אותו מהפלסטיק, מניח אותו בגומה, מכסה, מהדק, והבא בתור. אני לוקח את הבוסמת, מוציא אותו מהפלסטיק, שם בתוך הגומה, מכסה, מהדק, והבא בתור. למה? תחזירו לי את השתילים שלי! אתם תחזירו לי את השתילים שלי! בואו הנה! תחזירו לי את הכובע! רד מהדשא! רד מהדשא, תחזיר את הכובע! תן לי את הכובע! אתם תחזירו לי את הכובע שלי! תחזירו לי את הכובע! אלברט. טלילה! צוף! שיחזירו לי את הכובע מיד! סליחה, אלברט, אנחנו באמצע הקלטה של שיר עצוב, אם לא אכפת לך. לא אכפת לי עצוב, לא אכפת לי שיר. אני רוצה את הכובע שלי עכשיו. איזה כובע בראש שלך? זהו בדיוק, שאין לי כובע על הראש שלי. שהבנדיטים יחזירו לי את הכובע שלי מיד. בנדיטים? בום צ'קלקה לקה, בום צ'קלקה לקה. איזה שקט, כן, שחר זאת הייתה ממש הברקה לשים אותם אצל אלברט. כזה אני. לפעמים יש לי הברקות, אני פשוט מבריק. זאת צוף. קח, תענה לה אתה. הלו? כן, צוף. מה הולך? מה קורה? סבבה, מה שלום האחים שלי? מעולה. הם ממש רגועים היום. אני יכולה לדבר איתם? לא, הם עסוקים, הם באמצע עבודת יצירה עם רומי. אז תביא לי שנייה את שחר. סבבה, כך. היי, צוף. היי, שחר. יש פה מישהו שרוצה להגיד לך שלום. שחר, אני מתנצל, הם לקחו לי את הכובע. בום צ'קלקה לקה, בום צ'קלקה לקה. מה ביקשתי? שתשמרו עליהם קצת, ואז אתם מעבירים אותם לאלברט? אתם כל כך חסרי אחריות. וואו. אנחנו חסרי אחריות? אני מוכן לקבל הכל, אבל זה אין מצב, אנחנו ממש לא חסרי אחריות. זה שחר העביר אותם לאלברט. מה? אוקיי. אני העברתי אותם לאלברט, אני מודה. אבל אני ממש לא חסר אחריות. זאת את שחסרת אחריות שבכלל העברת אותם אליי. אני מטפלת בשני האחים שלי, ואני פה חסרת האחריות. אנחנו מטפלים בשני האחים שלך. סליחה, אבל צוף, אפשר רק את הכובע? שנייה, אלברט. צוף, שחר צודק. אלה האחים שלך. וזה לא שלא ניסינו לעזור לך. אנחנו ניסינו. אבל זה לא כזה פשוט איתם. חשבתי שהיה לכם כיף. להם היה כיף. לנו קצת פחות. אתם מספרים לי? אתם איתם בקושי שעה. 3 שעות. אני איתם כל החיים שלי.
בלילה הם קופצים לי על הראש. אתם יודעים כמה זה קשה לי לטפל בהם? הם לא מקשיבים לשום דבר ממה שאני אומרת. בואי ננסה רגע, תבקשי מהם את הכובע שלי. שנייה, אלברט. אז מה ביקשתי? קצת עזרה מחברים כדי שאני אוכל לסיים את הדיסק שלי בשקט? הדיסק שהוא חלום חיי, ואיתם אני פשוט לא מצליחה לעשות את זה. ומה אני ביקשתי? את הכובע שלי. אנחנו לא ידענו שזה כל כך חשוב לך. טוב, עצוב, כמה נשאר לך להקליט? בית אחרון ופזמון. אז אני חושבת שאנחנו יכולים לסבול אותם, אבל רק עוד קצת, לא? טוב, שיבואו, נו. תודה, חבר'ה, אני ממש מעריכה את זה. ממש. ים, צדף, אתם הולכים לבית העץ. מה הולכים, צוף? הם לא הולכים לשום מקום, תקשיבי איך הם מנגנים. את קולטת, זה בדיוק הסאונד שהיה חסר לנו. תראו אותם. מדהימים, אה? אני רוצה להזכיר שהכובע שלי עדיין שם, כן? תן את הכובע! תן לי את הכובע! תחזיר לי כבר את הכובע שלי! תחזיר לי אותו! שאלתי את אמא, מה זאת אהבה? זה כמו שאני מרגישה איתך. שאלתי את אבא, איפה גר אלוהים? ואיך יודעים שזה הוא ולא היא? זה באמת הגיוני. תראי את אמא, היא יצור אלוהי. שאלתי למה הקיץ נגמר, למה רבים אחרי הים, למה הכל עולה כסף, ואיך זה שאין לי כזה כמו ליותר. למה זה ככה? אני שואלת, ואמא ואבא על הכל הם עונים. למה זה ככה? רוצה לדעת כל כך הרבה דברים. אמא חושבת מנסה לעזור, ואבא עונה לי מיד. הם נותנים לי תשובות של גדולים, ולפעמים נראה לי שהם סתם ממציאים. שאלתי את אמא למה לסבתא יש קמטים, ולאן עוברים אחרי שמתים. היא ענתה של השמיים עולים, אבל אף פעם לא ראיתי אנשים בעננים. אוף, כמה שאלות. אולי תלכי קצת לראות טלוויזיה? אולי תשבי על המחשב. רגע, תגידו, למה אתם בוכים בסרטים וכבר לא משחקים? מתי אפגוש את פיית השיניים, והשוטרים הם טובים או רעים? למה זה ככה? אני שואלת, ואמא ואבא על הכל הם עונים. למה זה ככה? רוצה לדעת כל כך הרבה דברים. אמא חושבת ונסה לעזור, ואבא עונה לי מיד. הם נותנים לי תשובות של גדולים, ולפעמים נראה לי שהם בכלל לא יודעים. אמא, איפה הייתי לפני שנולדתי? תשאלי את אבא. אבא, מי חי בכוכבים? יצורים כאלה, סגולים וחמודים, שכועסים על ילדים שלא מסדרים את החדר. למה אמא עושה דיאטה? היא פשוט מאוד מאוד אוהבת חסה. אבל למה את כועסת על אבא? ככה. ראו, אני אינני טיפוס קטנוני, וזוהי לא סתם גחמה אישית, אבל אני זקוק לכובע שלי. למה? מה זאת אומרת? כי הכובע הוא חלק בלתי נפרד מהמדים. למה? כי לעירייה חשוב שנגן על ראשנו מפני השמש. למה? כי השמש בקיץ קופחת. למה? אני אלך להזמין כובע חדש ממחלקת הפקחים. בום צ'קלקה לקה, בום צ'קלקה לקה.